אוקיי, אז אנחנו מתחילים, אנחנו גם נראה דברים שראינו וגם נראה דברים שלא ראינו כמובן. אז זה, אלה הם הציטוטים, זה ציטוט ממסכת שבת, שאומר, נתחיל מהתחלה, עושים מחיצה בכלים ריקנים ובמלאים שאין דרכם להשתבר. ואלו מלאים שאין דרכם להשתבר, כלי מתכות, רבי יוסי אומר, אף כלי שיחין וכלי כפר חנניה אין דרכם להשתבר. וחוזר על זה בהמשך עוד פעם. אני תמיד נזכר בסיפורים האלה של שנות ה-50, 60, 70, שהיו אומרים לנו, יש בארצות הברית כלי זכוכית שלא נשברים. קורנינג. כשתיסו לארצות הברית, תביאו קורנינג. אז בפעם הראשונה ב-92 שהיינו בארצות הברית, אשתי אמרה חייבים לנסוע להביא קורנינג. נסענו לקורנינג והבאנו קורנינג. הם באמת לא נשברים מהר, אבל גם כלי כפר חנניה נשברים כפי שראיתם, כי השטח מלא חרסים. גם בכפר חנניה גם משיחים. אבל המידע הזה שבא מחז"ל שאומר, אלה כלים מאוד מאוד טובים, זה לא אומר שרק הם ייצרו, אבל זה אומר שהכלים שלהם יהיו מאוד מאוד טובים וכנראה גם יקרים. הנה, אז בכל זאת הבאתי את זה. מעשה ונפלה דלקה בחצרו של יוסף בן סימאי בשיחין, ובאו אנשי גיסטרה של ציפורי לקבות, מפני שהאפוטרופוס של מלך היה, ולא הניחן מפני כבוד השבת, ונעשה לו נס וירדו גשמים. כן, הנה, הסיפור מתאים לקראת שבת וגשם. לא יהיה גשם בשבת, אבל אם הייתה שריפה, זה היה גשם גם בשבת. וזאת התמונה שלא יכולתם לראות כי הייתם על הקרקע, אבל אם הייתם יושבים על הרחפן שטס מעלינו, הייתם רואים את התמונה הזו. מאגר אשכול, בקעת בית נטופה חרושה, הגבעה של שיחין שחודרת פנימה אל תוך הבקעה, ויש משני צדיה שטחים חקלאיים שראיתם אותם עכשיו זרועים, באמת נוף חקלאי שהמוצרים שבו היום הם קצת שונים, אבל לא לגמרי. וככה זה היה בשטח, כשהגעתי לשם הפעם הראשונה, אחרי שהפרות אכלו לנו הכל, שתו לנו, אכלו לנו, ואלה הם הפריטים האדריכליים שראיתי בשטח, שבעיניי, בעיני כל ארכיאולוג שעוסק במחקר גליל, פריטים כאלה בתוך אזור שהוא של יהודים, זה אומר שהם של בית כנסת. צריך להוכיח אחרת. וכך בעונות הראשונות התחלנו לחפור שם בגלל בית הכנסת, הם רואים פה את עמוד, לא שבר, אלא חוליה. אחד הדברים שמאפיינים את בתי הכנסת, ואני לא אכנס להרצאה שלמה על זה, תבואו פעם את טיול בתי כנסת, נעשה לכם הרצאה על בתי כנסת. אחד הדברים שמאפיינים את בתי הכנסת בשלב היותר קדום שלהם, של שלהי ימי הבית והמאה השנייה לספירה, זה עמודים שעשויים בחוליות ולא מונוליטים, לא שלמים. בבתי הכנסת שמתחילים להופיע מהמאה השלישית ואילך בגליל, מרביתם הם מבנים מונומנטליים עם עמודים מונוליטיים, כלומר אבן אחת. תוכל להצביע עמוד הלב? עמוד הלב, אני אסביר לך, יש תמונה שמסבירה את זה יותר טוב ממני. קודם כל אנחנו הופכים את הסף שהתגלה לראשונה. תראו כמה אנשים צריכים להפוך סף, ובעת העתיקה אני מניח ששלושה אנשים עשו את זה. לא בגלל שהם היו יותר חזקים, אלא מכיוון שהיו יותר מתוחכמים. הנה ההסבר לעמודי הלב למי שביקש. זה בית כנסת מונומנטלי, עמודים מונוליטיים בכפר נחום. מתוארך למאה היום, מתוארך למאה החמישית, אבל הארכיטקטורה שלו היא ארכיטקטורה של המאות שלישית רביעית. אתם רואים את עמודי הלב בפינות, כן? למטה, מצד שמאל, מצד ימין למטה עמוד הלב המפורסם של חובת עמודים, עמוד לב שנותר בשטח, ולמעלה ארבל עם עמוד הלב מצולם דרך הפתח שלו. למה זה נקרא עמוד לב? מה יש כאן בלב? קודם כל זה בלב שלנו. דבר שני, כאשר אתה העמוד שבור, רואים שיש לו צורת לב. אבל תאמינו לי שכל מי שהיה בבית הכנסת לא ראה את העמוד שבור. אז לכן הם לא קראו לזה עמוד לב, אנחנו קראים לזה עמוד לב. זה ההגדרה האמיתית, הנכונה, הארכיטקטונית שלו, זה עמוד פינה. עמוד שמחבר שני, בפינה, שני טורי עמודים.
ואחרי שהשתכנענו באותה עונת חפירה שזה בית כנסת, אז ניצל את העובדה אחד מהסטודנטים שלנו במכפלת כנרת, תפילת השחרית הראשונה אחרי 1600 שנה. ספרתי, לאט לאט. נכון, כי אז חשבנו שזה מהמאה הרביעית. כן, זאת תוכנית השטח, ראיתם את הקירות, ככה אנחנו עושים, זה לא כל כך דרמטי לענייננו כרגע, זה הציור של מה שראיתם אבל בעונות הראשונות, וכדי להשתכנע שאנחנו מדברים בכפר קדרים, לא מספיק לנו התלמוד, אז גם מצאנו חלק מאובניים של קדר, כך נראות האובניים, למעלה האבן שמצאנו, זאת האבן העליונה, אבן הרכב של ריחיים, מדברים למטה ציור מצרי, שמשתמש בדיוק באותה שיטה. אם נהפוך את ה... אתם רואים את זה כאן. לא זה מה שהתכוונתי. אם נשים אותו חזרה בתוך החור שלו, הוא יהיה בדיוק כמו זה, אבל הפוך. על המשטח שלמעלה מדביקים פלטת עץ עגולה, כמו שאתם רואים את הקדר המצרי, ועל זה עושים את הכלים, באובניים. אובניים מופיעות בארץ ישראל באלף הרביעי לפני הספירה. כן, כבר אז מתחילות להופיע אובניים בארץ, ועד ימינו כל קדר וקדרית. מסובבים ביד? את זה מסובבים ביד, כמו שאתה רואה את הקדר, הוא מסובב ומעביר אחר כך את היד למעלה כשזה מסתובב. אפשר להביא עוזר שיושב לידו ומסובב לו את זה, ולאחר מכן מופיעות גם אובניים עם רצועה שמחוברת לגלגל, שמישהו אחר יושב ומסובב את הגלגל והרצועה מסובבת את ה... או עם פדל. או עם פדל, זה יותר מאוחר. וכאשר התחלנו, כמו שאמרתי, בעונה הראשונה והשנייה לחדור אל מתחת למפלסי הרצפות ולהגיע לשכבות הקדומות, וגילינו את ערמות ה... פסולת הייצור, יש כאן תמונה יפה של נפה. כל מי שהלך פעם לראות חפירה ארכיאולוגית יודע שאנחנו עובדים עם נפות, כל דלי אפר ממקומות שחשבים לנו, אנחנו שופכים לתוך הנפה ומנפים את האפר. בדליים האלה כל דלי ששפכנו היה בערך שני שליש חרסים ושליש אפר. ככה זה נראה על גבי הרשת, ואתם יכולים לראות את ה... במרחק קשה לכם לראות, אבל אפשר לראות את הכלים האלה שיש להם בבלס, שיש להם בועות, שהם תפחו תוך כדי השריפה בתנור. זה קורה כאשר כל מי שעושה בצק יודע. כאשר אתה לא לש טוב את הבצק ונשארות בפנים בועות, אז אחר כך באפייה זה הופך להיות בעיה. אותו הדבר גם בכדרות, לא לשת את החומר מספיק טוב, נשארו בועיות, אז בצריפה הן מתפוצצות. זהו, לא ראיתם, אני עכשיו רואה את זה, כן? הנה פה, הנה שפה של קנקן, שפה וצוואר של קנקן מטיפוס שיחין. אתם רואים שהוא נסדק תוך כדי הצריפה. כשהוא יצא מהתנור, זרקו אותו החוצה, למרות שהכלי יכול להיות שלם לגמרי, אבל הסדק הזה לא מאפשר למכור אותו. לכן זורקים אותו החוצה, יש לנו 100 חרסים שבורים ועוד שפה אחת שלמה, אבל שאפשר לראות עליה שזה פסולת. ובצד ימין מגוון גדול של כלים, קערות, פקים, פקיות, כולם בלי. זהו קנקן שיחין, כך הוא נראה, זה שבר אחד מאוד גדול. בדרך כלל כאשר יישוב חי בתוך חייו, בתוך הכפר והכל בסדר והכלים נשברים, הם נשברים בחתיכות קטנות וזה מה שאנחנו רוצים. כאשר זורקים ערמת פסולת של ייצור, לפעמים יש שברים מאוד גדולים, זה שבר אחד של קנקן, אני מניח שהפגימה בו הייתה דווקא בצד השני שנשבר, אבל כאן יש לנו אפשרות לראות איך הוא נראה כמעט שלם. הגובה? 45 סנטימטר, 50. דיון מאוד גדול במח... אם היית רואה, את הקנקן הזה בחבל ארץ אחר, יכול היית לזהות את מקורו? אם הייתי מומחה לקרמיקה ארכיאולוגית בגליל, אני לא מומחה. אני מחזיק בעצמי, אבל אני לא באמת מומחה. מי שמתעסק, מיקי אוזבנד, למשל, מיקי אוזבנד, האם מביאים אותו לקרמיקה בירושלים, והם מחביאים לו שם קנקן שיחין, יכול להיות שהיה מזהה אותו. מיקי אוזבנד, אתה נותן לו לטעום חרס, הוא אומר לך מאיפה זה.
יש ויכוח מאוד גדול במחקר על נושא ייצור סירי הבישול. דוד אדן בייביץ' שהזכרתי את שמו, התואר השני שלו, עבודת המוסמך שלו, ואחר כך הדוקטורט שלו, ואחר כך הספר שלו, הם על כפר חנניה. הוא זיהה את הפוטנציאל של האתר הזה, שמופיע במקורות שלנו הרבה פעמים, וכאשר פרצו את כביש פרוד המיעד, חתכו את ערימות השפך של כפר חנניה, והוא זיהה את הפוטנציאל ועשה על זה את המחקרים שלו, והוא הציע שכפר חנניה היה היצרן העיקרי של כלי בישול לכל הגליל. אני קצת יותר זהיר, אני לא חושב שהוא טועה לגמרי, אבל צריך להיות קצת יותר זהירים. מצאנו למשל בחפירות ביודפת, שכדרי יודפת ייצרו בדיוק את אותם כלי בישול כמו כדרי כפר חנניה. מצאנו את בתי האוצר שלהם. זאת אומרת, במאה הראשונה לפחות ייצרו ביודפת, בכפר קנה, ייצרו כלים מאוד דומים למה שייצרו בכפר חנניה, והנה כאן כלי שלדעתנו יוצר בכפר חנניה, ושהוא פגום, אולי אפילו בניסוי של הקדר, קדרה מהטיפוס שידוע כקדרות כפר חנניה, אבל בייצור שיחין. הנה סידרתי בשקופית הזאת, קנקנים בצד ימין, פקים, פקיות, קדרות, סירי בישול. וזה רק חלק מהמגוון שיצרני שיחין ייצרו. אני חושב שהמקצוע שלנו מספיק יבשושי, כדי שאפשר מדי פעם גם לעשות איזה בדיחה קטנה מהקרמיקה. מיקי אוזבלד לא היה שמח, אבל הנה שבר, זה שבר, שבר של קנקן כפר חנניה עם בועה שהתנפצה. מה שהייתי צריך להוסיף זה רק את הטאץ' האחרון האומנותי. זה יפה גם ככה, זה לא בא ככה. וכפי שאמרתי, אתם רואים את זה ברור? זאת אומרת, הבעיה זה הראייה שלי, אתם אומרים, אוקיי? ביום ראשון יש לי תור לאופניים. מה הציור שם? מה הציור? הציור עלי גפן. למולי? עוד לא, לפני המילוי. ובכן, בעונה הראשונה מצאנו תבנית אחת, בעונה השנייה עוד אחת, בעונה השנייה שתיים, שלישית שתיים, וככה פתאום הבנו שיש לפנינו תגלית מעניינת. וכאשר ישבתי במיון של החרסים אחרי עונת החפירה, הוצאתי את שברי הנרות מתוך הקופסאות שלהם, ראיתי שלמעשה אני יכול להתאים שברים לתוך תבניות. זה לא אומר שהשבר הזה שאתם רואים למטה בא מהתבנית הזאת דווקא, כי הקדרים עשו, או מי שעשה להם, עשו הרבה מאוד תבניות בטיפוסים מאוד דומים, אבל באופן כללי, אני מקווה שאתם יכולים לראות, אני לא יודע מה רואים מרחוק, אבל אפשר לראות את ה-V, את ה-V הזה שמופיע על התבנית, הוא מופיע גם על השבר הנר שלמטה, אני רואה שקשה לראות בתנאי התאורה האלה. ברגע שמצאנו את התבנית הזאת ונרות עם ה-V הזה למטה, הבנו שמה שאנחנו מתעסקים כאן זה עם טיפוס נרות שמוכר בעיקר מדרום הארץ, שברור מאוד במחקר שהוא נולד אולי ממש ממש בקצה של ימי הבית השני, אבל הוא התפתח בתנופה אדירה בתקופה שבין המרידות, ביהודה. מרבית הנרות שהתגלו, אני אדבר כרגע לא על מה שיצא בשוק העתיקות, כי זה אף פעם אפשר לדעת מאיפה זה בא, אבל מה שהתגלה בחפירות של כפרים ביהודה ובקברים מהמאה השנייה לספירה, הם טיפוס נרות שהוגדר כנרות הדרום בתקופה שבין המרידות. כך זה כונה, וכאשר מצאנו שברי נרות כאלה בשיחין, אמרנו אוקיי, זה יבוא מהדרום. אבל כשמצאנו את התבניות, היה לנו ברור שנרות כמו נרות הדרום יוצרו גם בגליל. וזה לא הייתה מהפכה דרמטית, זה באמת עשה, נתן תרומה מאוד גדולה למחקר,
אבל זה לא היה הפעם הראשונה שמישהו הציע את זה. יש בקרבנו עד היום אישה מופלאה, חוקרת נפלאה, שקוראים לה ורדה זוסמן. היא חצתה את ה-80 לפני כמה שנים. היא עדיין כותבת, והיא כבר הציעה לפני איזה 30 שנה, שיש בתוך נרות הדרום גם קבוצה שמיוצרת בצפון. זה בא בעיקר מתוך גץ, מתוך חושים של מי שמתעסק בנושא נרות כל כך הרבה שנים, שהתגלו כאלה במספר מסוים כבר בצפון, ולכן היא אמרה בזהירות, יש להניח שיש עם ייצור גם בצפון של נרות כאלה, אנחנו פשוט מצאנו אותו והרחבנו קצת את היריעה בנושא הזה. התבנית היא מקומית? תכף נדבר על התבניות. הנה תבנית קצת מוזרה. זאת אומרת, שוב, כל מה שיש לנו זה הכל שברי תבניות. אין לנו אף תבנית אחת שלמה. תכף, לאט לאט, חבר'ה, לאט לאט. העובדה שהן שבורות מעידה שאנחנו נמצאים בתוך בית המלאכה. כאשר אנשים עבדו עם התבניות, הם נשברו. כאשר נגיע לבית פרטי של יצרן נרות, אני מניח שבמחסן שלו נוכל למצוא גם תבניות שלמות. באזור בית שמש נחפר לאחרונה אתר שמוכר כבר מזה הרבה שנים, מאז המנדט הבריטי. היה שם כפר ערבי בשם בית נטיף. מוכר כמרכז ייצור נרות שמן, קוראים להם במחקר נרות בית נטיף, ושם התגלו על רצפת הבית 4 או 5 תבניות שלמות. גם חלק תחתון, גם חלק עליון, ותכף נסביר איך עושים את זה. אז יש לנו יש לנו כאן שבר אחד של נר שהוא שטוח, שהוא לא כמור או כאור, ואנחנו מניחים שהוא לייצור נרות מרובעים. נרות מרובעים, יש גם כאלה. יש כאן שבר שאתם יכולים לראות, זה לא מאותו הדבר כי זה לא נר מרובע, ואתם רואים את סגנון האיתור. הנה בתבנית עיגול קונצנטרי כזה, והנה בייצור עיגול קונצנטרי כזה בנר, שזה שיטת איתור מאוד מאוד נפוצה, כמובן עשויה במחוגה, כמו חלק גדול מעיצובו של הנר. הנה תבנית שיש בה שקעים, והנה נר שיש בו בליטות. נכון, כאשר לא... איך עושים את זה? עכשיו נגיד אולי איך עושים את זה. לוקחים את התבנית, קודם כל לוקחים אבן קרטון, ותכף נדבר על זה, למה זה מיוחד, ומגלפים בתוכו בסכינים את התבנית, מסמנים במחוגה, מגלפים בסכינים את התבנית שאתה רוצה, ואחר כך אתה לוקח את התבנית ולוחץ לתוכה את החומר המוכן שלך, לוחץ חזק, עושה אותו מאוד מאוד דק, ולאחר מכן אתה לוקח את התבנית של החלק התחתון ואת התבנית של החלק העליון, מחבר אותם, נותן לחיצה שיתחברו, סופר עד 30, פותח אותם, ויש לך נר מוכן לצריפה. עד כדי כך מהיר, ותכף אספר לכם את, בסוף אולי את הסיפור. סליחה? זה רק שאתה רוצה להדליק אותו. הפתיל לא בא בסט אחד. לא, לא, לא. זה נר שמן. אתה ממלא אותו בשמן, וכשאתה רוצה להדליק אותו, אתה שם פתיל ומדליק אותו, אבל אם אתה לא רוצה, אתה מחזיק אותו בלי פתיל. את הפתילים, זה הסיפור בתלמוד שמספר על רכישת פתילים בין ציפורי לשיחין. כנראה שבמקום שבו ייצרו נרות, היו גם כמה חבר'ה שלמדו לייצר פתילים. יש עוד טיפוס שהוא לא מאותר באושר, כמו שראיתם קודם את עלי הגפן או את הנר השלם שהיה שם מהדרום, אלא הוא מאותר אך ורק בשני פסים קונצנטריים שנעשו על ידי המחוגה. והנר הזה מוכר לנו גם מהחפירות שלנו בשיחין וגם חפירות אחרות בגליל, והוא נר שמאוד מאפיין את היישובים היהודים בגליל עד המאה השנייה לספירה. זאת התבנית הכי משמעותית, שבר התבנית הכי משמעותית, השבר הכי משמעותי שמצאנו. אתם רואים, הוא מראה בדיוק את חרטום הנר, זה החלק העליון.
של התבנית העליונה, ורואים את הצילום שלו ואת הציור שלו ואת הנר הדומה לו מקבוצת נרות הדרום, ממש ממש דומים. זה מופיע בספר של ורדה זוסמן כנר הדרום, אבל האמת שאנחנו לא יודעים. אם זה לא נר שהתגלה בחפירות בדרום הארץ, אלא היה בשוק, אז באותה מידה הוא יכול לבוא משוד קברים בצפון הארץ, ונמכר בשוק כנר דרום, כי האספנים באים לחנויות ואומרים, אנחנו רוצים נר דרום. אז המוכר מוביל להם נר דרום גם אם הוא צפון הארץ. איך אנחנו יודעים מאיפה זה? רק בבדיקה של החומר. אם נקדח בו קצת, נשבור בו חתיכה, מה שאף אחד לא יעשה בנר שלם, נדע עם מאיפה הטין שלו. כן. תבנית של נר, השתמשתי בשקל כקנה מידה, אבל זו לא הייתה סיבה מיוחדת. הנר הזה מאותר באיתורי תבנית משלנו, משיחין. הנר מאותר ברימונים. אז כאשר זה בתוך התבנית, קשה לכם לראות שזה רימונים, אבל כאשר זה, או תסתכלו למטה בתבנית, זה שבר אחד, זה שבר שני של אותה תבנית, חיברנו אותם אחר כך, הם התגלו בשתי עונות שונות. אפשר לראות שמדובר בשרשרת של רימונים. והציור בספר, זה מהספר של ורדה זוסמן, על נרות הארץ ישראלים, ומביאה שם את הדגמים האופייניים לנרות הדרום, שרשרת של רימונים ממש ממש זהה למה שיש אצלנו כאן. כן, אפשר לראות שהתבנית בצד ימין, יש לה קרקעית שטוחה, אבל התבנית מצד שמאל שהיא הפוכה, יש לה תבנית מעוגלת, שזה 60% מהתבניות שלנו יש להם צד שני כמור, שזה היה לנו מאוד מוזר. כאילו מאוד נוח להניח את התבנית על הקרקע, על השולחן, כשיש לה תבנית כשהיא ישרה, למה להשתמש ב... למה לעשות חלק אחורי עגול לתבנית? פשוט עוד תבנית. תכף אני אסביר לכם. כן, כמה דוגמאות של נרות יפים, מאותרים להפלים ממש כמו נרות הדרום. כן, הנה נר שבצל ורדה זוסמן בספר מופיע כנר דרום. תסתכלו על האיתור משיחין, אתם רואים יד שמדבר ממש באותו איתור. תכף נדבר על מה זה אומר לגבי היצרנים. איתורים נוספים, חוץ ממוטיבים צמחיים, יש לנו אמפורה, קד יין. אתם מבינים שקד יין זה לא איתור יהודי. גם רימונים זה לא איתור יהודי, כי גם גויים שתו יין ואכלו רימונים. אבל כאשר מסתכלים על העושר האומנותי של הקדרים, גם בשיחין וגם בדרום, רואים שהקדרים השתמשו באלמנטים האלה הרבה יותר מאשר נרות שמן בעולם הפגני, וסביר מאוד להניח שמתחבא בתוך זה הניסיון לשמר מסורות מהמקדש. תסתכלו על הדגם הדקל הזה, שמופיע בנר דרום, ושמתי אותה בברכאות, כי אני באמת לפי הספר אי אפשר לדעת אם זה דרום מהצפון או דרום מהדרום. ותסתכלו על גם על הזר וגם על הקנוקנת של הנר משיחין. איזה אתרים בדרום מוצאים נרות דרום? בכל אתרים שקשורים למאה השנייה לספירה. לא זוכר. ככה ננסה לראות את התמונות בראש שלי מהספר תל חליף, יש משם נרות. וזה סיפור מרתק בפני עצמו, לא עצם העובדה שיש כאן מנורה שבעת קנים ולולבים, אלא איך זה התגלה. אין כאן קנה מידה, אבל השבר הזה הוא סנטימטר על סנטימטר, שזה קצת שיעור לחיים, אוקיי? בני אדם מתחלקים לאנשים מסודרים ולא מסודרים. לא רוצה להגיד לכם למה אני שייך.
אבל כשאנחנו מכניסים את הסטודנטים לעבודה, אנחנו מסבירים להם איך רוחצים חרסים, אתה עושה בתוך הדלי של החרסים, במים, אתה משפשף אותם מכל הזדים, שם הצד, ואנחנו אומרים להם שחשוב גם לשטוף חרסים קטנים שנשארים שם. אבל רוב האנשים לא עושים את זה. אתה מגיע לתחתית של הדלי, יש שם בערך סנטימטר בוץ מכל החרסים שהיו שם, נכניס את הדלים האלה, יש בין כל מיני חרסים קטנים, בדרך כלל עושים ככה משפשפים, ושמים בסיס. הייתה סטודנטית אחת, אבל זה די מאפיין אמריקאים, חלק מכם יודעים את זה, שמשמעת, זה משמעת, אומרים לרחוץ את כל החרסים, רוחצים את כל החרסים. עומדים, אומרים לעמוד בתור, עומדים בתור, לא כמו ישראלים. ואז היא רחצה את כל החרסים, כולל השבר הזה של סנטימטר על סנטימטר, והיא באה אליי ואומרת לי, תראה, יש פה משהו שהוא נראה כמו איזה עץ או משהו כזה, כמעט נפלתי מהכיסא, כן? כי מה שאנחנו רואים פה זה מנורה שבעת קנים, עומדת על בסיס, ולולב מצד אחד, וקצה של לולב מצד שני, זה המנורה היחידה שיצא לנו בינתיים על נרות שמן משיחים, בדרום ידועות כמה, יודעים כמה טיפוסים של נרות שמן עם מנורות אליהם. מה שמחזק לצורך העניין את המשמעות היהודית של היישוב, כבר דיברנו על מקוואות, דיברנו על כלי אבן, דיברנו על מקוואות חשמונאים, יש גם מנורה. אחת התופעות המעניינות שאני ארחיב עליהן רק בשתי משפטים, כי זה באמת הרצאה בפני עצמה, זה נושא נרות מקורצפים. לקרצף במונח הארכיאולוגי זה לא רק את הרצפות, אלא אתה לוקח כלי אחרי שהוא התייבש ולפני שהוא נצרף, כשהוא בשלב שנקרא אצל הקדרים קשה כאור, אתה לוקח סכין ואתה מקרצף אותו מאיזה כיוון שאתה רוצה ואתה מקבל כלי מקורצף. אחת התופעות המעניינות זה טיפוס של נרות שמן בימי הבית השני, הקרוי נר הרודיאני או נר מקורצף, שעשוי באובניים ולא בתבנית. הנר הזה עשוי בתבנית. אני מדבר על נרות שעשויים באובניים, קערה אחת, קערה שנייה, מחברים אותם, ואז מחברים להם את החרטום, את המקום של הפתיל, מקדימה, ומנקבים את החור. המקום של החיבור הוא מאוד גס. ולכן בשלב שהקליק, אתה מחליק אותו כמובן, בשלב שהקליק קשה כאור, אתה מקרצף אותו בסכין, ואז החיבור נעלם. ולכן במקום הזה, תסתכלו על הנר מצד שמאל, במקום הזה של חיבור הנר, מקרצפים קרצוף מצד אחד, קרצוף מצד שני, ועוד שלושה קרצופים בחרטום של הנר, ומתקבל חרטום מקורצף. הנר עצמו מעוגל, החרטום מקורצף. זה הטיפוס הכי נפוץ של נרות ביישובים יהודים, בשלהי ימי הבית השני, מימי הורדוס. יש פה אחד כזה בתיק, נכון? מי זה הראה לי? תקשו עליו אחר כך, הוא יראה לכם. אלה נרות שנבדקו ברחבי ארץ, מסתבר שרובם הגדול, רובם הגדול מגיע מירושלים. הטין שלהם הוא מחבר מוצא. וזה משהו מאוד מאוד מעניין שנתתי דעתי עליו בכמה דברים שכתבתי בשנים האחרונות, העובדה שאנשים הביאים מירושלים נרות, אבל לא הביאים מירושלים סירי בישול, קנקנים, פקים ופקיות, אומר שלאור שבא מירושלים יש משמעות פנימית. הנר שמאיר לך בבית, הוא נר, האור שלו הוא בעל משמעות, כי הם ידעו לעשות נרות גם בגליל, ויש לנו נרות בגליל, אבל ביודפת ובגמלה, שני יישובים שחרבו במרד הגדול, בטוח, 60-70% מהנרות הם נרות מירושלים. והחבר'ה ידעו לעשות נרות, הם עשו נרות מטיפוסים אחרים. אז יש לנו כאן משיחים התחלה של תופעה שאנחנו נחקור אותה בשנים הבאות. סליחה, שאתה אומר נרות מירושלים, אתה מתכוון לנרות הרודיאנים? נרות הרודיאנים. 80% מהנרות הרודיאנים שנבדקו בצפון הארץ, מקורם בירושלים. יש גם נרות הרודיאנים, אני משתמש במילה מקורצפים, שנוצרו בגליל. סוג וזה... מזכרת? לא, לא, אני לא חושב שזה מזכרת, אני חושב שזה אמיתי. לכן זה לא מזכרת. מזכרת זה משהו שאמא שלי שמה, מביאה מחוץ לכל מיני כפיות קטנות ומכסים קטנים, שם את זה בארון זכוכית, זה מזכרות. זה לתאורה, אבל כשאתה בבית יהודי
במאה הראשונה לספירה, מדליק נר מירושלים, האור שלו הוא כמו האור במנורת המקדש, בשביל הנשים בבית. הם לא יכולים להביא את מנורת המקדש הביתה. אבל קנית בשוק למרגלות הר הבית נרות כאלה, הדלקת אותן אצלך, זה עושה לך חם ביד וטוב בלב. מסתבר שיש לנו בשכרין, א', כנראה יצור של נרות מקורצפים. ב', במאה השנייה לספירה, התחילו לייצר נר בתבנית, שני חלקים בתבנית, אבל עם חרטום מקורצף. הייתי אומר שזה לא ניסיון לחכות את ירושלים, אבל זה כנראה המשך מסורת. עד שהיא נעלמת, לוקח הבית חרב, אנשים מתרגלים לחיות 70 שנה הבאות בלי מקדש, וממשיכים במסורות מסוימות שקשורות לזה, ואז הן דוהות ונעלמות. וקצת דוגמאות מהגליל שהתגלו שנים לפני שהתחלנו לחפור בגליל, לחפור בשכין. זאת קבוצת נרות מחפירת הנמפאון של בית שאן. אני מניח שהעמיתים לטיולים היו פעם בבית שאן. היינו לפני שבועיים. טרי וחם. אז ראיתם את... לחפש בבית הכנסת את הנופשים, יש את הסיכום שם בתמונה. אז הנמפאון של בית שאן, המזרקה הציבורית שעומדת בבית שאן, משוחזרת בחלקה, נחפרה, ובחפירה מסביב לה התגלו קבוצת הנרות הזאת שפורסמה על ידי החוקרים, והם תיארכו בעזרת הנרות האלה, שמוכרים לנו כנרות הדרום, תיארכו את הנמפאון בין 70 ל-135, שזה בדיוק התאריך של בין המרידות, נכון? שלפיו מתוארכים כל הנרות בדרום הארץ, ואז מתארכים את הנמפאון לפי הנרות שנמצאו בדרום הארץ, יש לנו את המערכים בין המרידות, אז לכן גם זה נבנה בין המרידות, בלי שום קשר למרידות, כי זאת עיר נוכרית. היום אני יכול להגיד לכם שאני משוכנע בהרבה מאוד אחוזים שהנרות האלה הם מתוצרת שכין או בית מלאכה סמוך, לא נרות שהובאו מהדרום. ואדי חמאם, הייתם? תרשום לפעם הבאה, אבל זה סגור על ידי רשות הטבע והגנים, לכן צריך לבקש אישור. חפירותיו של דוקטור עוזי ליבנר מהאוניברסיטה העברית. ואדי חמאם, האתר של ואדי חמאם זה למרגלות הר ניתאי. וחפירה של בתים פרטיים בתוך הכפר העלתה תוצאה מעניינת, שמעלה מחדש את הדיון על האם בכלל ועד כמה השתתף הגליל במרד בר כוכבא. כי בשני בתים שהוא חפר יש שכבת שריפה, באחד מהם יש מטמון מטבעות שהתאריכים שלו זה עד 135, ולכן הוא מציע שהבית הזה נפגע במהלך האירועים של מרד בר כוכבא. אבל אנחנו יודעים מתוך הספרות והמחקר שאין שום עדות על כך שמרד בר כוכבא המאורגן, כמו שאנחנו מכירים אותו מאורגן על ידי שמעון בן קוסבא, שחלקים שלו אכן התרחשו בגליל. יש דעה שאומרת שאולי כן, לא באופן דרמטי כמו ביהודה, אבל אולי באירועים קטנים. אני אישית חושב שאם התרחש משהו בזמן מרד בר כוכבא בגליל, זה היו אפיזודות מקומיות. מה זה אומר? למשל, השכנים שלא כל כך אהבו את השכן ההוא, הלשינו, ומלשינים לא תהיה להם תקווה. אז הם הלכו למי שהיה צריך להעביר, הוא בלילה, אני שומע אצלו כל ברזלים. ואז מגיע השבק הרומי ופורץ פנימה ומוצא נשק ושורף את הבית. ואנשים שפחדו שזה יקרה, הכביעו קודם לכן קצת את הכספם, שאם מישהו יגיע אליהם שזה לא ימצאו את זה. כן, אז זה משהו כזה, לא תיאור אמיתי של משהו שקרה, אבל זה בהחלט דברים מקומיים לחלוטין. בכל אופן, הבית הזה שחפר ליבנר לא ממשיך את קיומו מעבר ל-135. והנרות שבו, כפי שנוכלים לראות, גם למטה בנר מאותר וגם למעלה בנר עם העיגולים האלה בתבניות, מדובר על נרות זהים לחלוטין למה שמצאנו בשכין.
משני נרות שבורים של עוזי לקחתי דוגמאות, וכשעשינו בדיקה פטרוגרפית, בדיקה פטרוגרפית זה בדיקה שבודקת את הרכב החומר ומשווה אותו למקומות אחרים, עלה שהוא מהאזור של שיחים. זה בדיקה יקרה, כלכלית? לא, זה בדיקה מיקרוסקופ, מיקרוסקופ אופטי. הבדיקות האחרות פיזיקליות וכימיות למיניהן קצת יותר יקרות, עוד לא עשינו אותן, אבל התוצאה היא ברורה, כשאתה חופר כפר קדרים ואתה מוצא את השברים של הנרות ואת השברים של התבניות, לא צריך לעשות להם שום בדיקות כימיות. מה שאפשר לעשות אחר כך זה לקחת, כמו שעשה למשל דוד עדן ביאביץ, הוא אסף מכל הכפרים בגליל דוגמאות של כלי חרס, בדק אותם פיזיקלית, במה שנקרא Neutron Activation Analysis, והראה שהם מתוצרת כפר חנניה. אז אותו דבר אפשר לעשות לסוף מכל מיני חפירות בגליל נרות ולבדוק מאיפה הם. כרגע זה לא משהו שמעניין אותי, אז אנחנו לא עושים אותו. שני נרות מדהימים מחפירות ואדי חמאם. הגודל שלהם זה משהו כזה. זה גדול פי שניים מכל נר שאנחנו מכירים. צבועים מאוד יפה. נראה כאילו חומר מיובא, אבל להערכתי, שוב, לא בדקנו. לא היו פה שברים חופשיים לקחת מהם חתיכות, אבל נראה בהחלט שבכפר שיחין היה גם מי שייצר נרות מאוד מפוארים, ועוד נגיע לזה. מערת קבורה עם גלוסקמאות בדבוריה. אני מניח שכולכם יודעים שגלוסקמאות זה מנהג קבורה אך ורק אצל יהודים. יש בכל הארכיאולוגיה של ארץ ישראל ב-110 השנים האחרונות, יש רק גלוסקמה אחת במרחב לא יהודי, וזה אצל השכנים שלהם הנבטים, נכון? יש גלוסקמה אחת במרחב בממשית הנבטית, אבל זה בוודאי יכול להיות השפעה, או יהודי, חלפן הכספים, תמיד כמו כולם, שחי בקרבם, או השפעה כזאת או אחרת. מערת קבורים עם גלוסקמות בדבוריה, זאת מערת קבורים יהודית, ובה מאמר שאני כתבתי לפני הרבה שנים, אמרתי שהנרות ששם, הנרות ששם מאוד דומים לנרות של הדרום, וכבר ועד הזוסמן הצביע על דבר כזה, ולכן השתמשתי בשם נורא מצחיק, אבל נורא אהבתי אותו, כי תמיד אפשר לעלות חיוך, ואני קורא להם נרות הדרום הצפוניים. ולעשות, זה שם שהתקבע, אז אחרי איך נקרא לצפונים שבהם? אני לא חושב שכדאי לקרוא להם נרות שיחין, אני חושב שהרעיון לתת שמות לכלי חרס על פי יישוב הוא לא טוב, כי אתה לא בטוח שלא בכפר ליד שיחין היה עוד יצרן אחד שייצר נרות אותו הדבר. אז למה נקרא להם נרות שיחין? צריך למצוא להם שם יותר טוב, נמצא בעתיד. נרות עם מנהרות קבורה עם גלוסקמאות בכפר קנה, ואני רוצה להצביע על כך שיש פה ארבעה סוגים של נרות. ארבעה סוגים שננסה רגע להצביע, נראה אם רואים את ה... לא רואים אותו? רואים? כן, אני לא רואה אותו. אם אני לא רואה אותו, זה... שם לא? לא, נעזוב, זה... למעלה, כן. שורה הראשונה משמאל, זהו שבר של נר הרודיאני, או כפי שקראתי לו, נר מקורצף. לא בדקנו מאיפה הוא בא, אבל נר מקורצף. לאחר מכן, בצד ימין בקצה, שורה העליונה בצד ימין, נר... טיפוס שיחין, כפי שכבר היינו, נר דרום צפוני וגם למטה, ושורה שלישית מצד ימין וגם למטה בצד ימין, נר שאנחנו קוראים לו נר דיסקוס, הנר הכי אופייני בארץ ישראל כולה במאה השנייה לספירה, יש לו צורה דיסקוס, יש לו בפנים מרכז או איתורים או שזה שבור ומורחב כמו כאן, וזה באמת הנר הכי נפוץ, הוא מאוד אופייני, מופיע בסוף המאה הראשונה, ממלא את כל המאה השנייה וקצת בהתחלה של השלישית. והטיפוס הרביעי בשורה ה-1, 2, 3, 4 מצד שמאל, זהו נר שנראה כמו סנדל, כמו נעל כזאת, יש לו צוואר גבוה. זה נר מייצור הגליל במאה הראשונה לספירה. כשאמרתי לכם ש-70-80% מהנרות בגמלה וביודפת, הם נרות מיובאים ירושלים, אז שאר האחוזים זה הנרות האלה. זה נר שיוצר בגליל. נר גלילי, לא מוצאים אותו במקום אחר.
אז כאן במערה הזו בדבריה יש מי שלהי המאה הראשונה על הספירה והמאה השנייה על הספירה, נרות מכל הטיפוסים. תצביע על הגלילי אותו? הגלילי זה שורה 1, 2, 3, 4 מצד שמאל. ואני השאלה אומרת הגדול של גמלה? אותו דבר. לא, ירושלים אחר. ירושלים או גמלה? ירושלים זה הנר הראשון מצד שמאל למעלה. נר מקורצף, אתם רואים רק את החרטום שלו. אני גם אוהב להסתכל על הארכיאולוגיה לא רק ביבשושיות, אלא גם קצת בפיקנטיקה. ונתחיל בזה. מצד שמאל אתם רואים תבנית שלנו, כמו תבנית הרימונים, ורואים במרכז עיגול וחור במרכזו. אתם יודעים מה זה החור הזה? החור של המחוגה. האומן עושה, מתכנן את כל התבנית במחוגה, ובכל מקום שהוא תוקע את המחוגה נשאר חור כשהוא עושה את הסיבוב, כי הקרטון הוא מאוד מאוד רך. והנה יום אחד מגיעה אליי סטודנטית מהחפירה, אומרת אני חושבת שמצאתי מטבע, מהניפוי. אני חושבת שאני מצאתי מטבע, שמה לי את זה ביד, אני מרגיש שזה קל מדי, זה לא מטבע, אמרתי לו, זה לא מטבע, לכי לרחוץ את זה, נראה מה זה. היא מביאה לי את זה, וואלה, עיגול מחרס, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. ברור לי שלא עשו מטבעות מחרס. אז כמו שאמרתי לכם קודם, הרבה קשור לביטחון עצמי. אז אני אומר לה, תראי, אני לא יודע מה זה, אבל אני לא יכול להשאיר את הסטודנטית בלי תשובה, מרצה, כן? אז אמרתי לה, יכול להיות שזה ספייסר. כששמים את הכלים בתוך הכבשן לצריפה, מקום שהם נוגעים אחד בשני, שמים איזשהו ספייסר כדי שהם לא ידבקו. זה שבר חרס כבר צרוף וכל זה, ואמרת לו, לא, לא, זה ספייסר. ולקחה את הזה, הלכה חזרה, כמו שהיא הולכת, לא, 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 בוא, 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 הנה. את יודעת מה זה? זה, מכיוון שהייתה אמריקאית, יכולתי להשתמש במונח שחלק מכם אולי מכירים ששהו מספיק בארצות הברית. אמרתי לה, זה דונאט הול. כשעושים את הדונאטס, אנחנו בספגניות רק מזריקים לנו קצת איזה. ספינג', אמורוקאי. ספינג' זה אין לו צורה, הוא אמורפי לחלוטין. אבל כשעושים דונאטס, יש מכונה שעושה להם את החור. כשהמכונה יוצאת, מוציאה את החור, נשאר בפנים עיגול. מתגנים אותו ומוכרים את זה בחנות של דונאטס, בקופסה שנקראת דונאטס הולס. פעם ראשונה שהנה בארצות הברית, היה חנוכה. אז מה, נקנה להם דונאטס? קנינו דונאטס הולס, זה נראה יותר כמו סופגניה. קיצור, אמרתי לה, זה דונאטס הולס. הסתכלה לי והסברתי לה מה זה, מה אני חושב שזה. הייתה שמחה וססון, ואז מגיע גם שותפי ג'יימס וגם אבא שלו, ג'ים סטרנג', מחשובי הארכיאולוגיה של ארץ ישראל. ואני אומר לה, תשמעו, תראו מה זה. אני חושב שזה מה שהכדר חתך מתוך הפה של הנר. וואו, מוטי, איזה מחשבה, זה נפלא ונהדר. אני מחמיא לעצמי, דופך לעצמי על השכם. ואז ג'יימס אומר, רגע, רגע, רגע. זה לא יכול להיות. כי כשחותכים את זה, הכלי לא צרוף. הוא קשה כאור. אז אם אתה, זה לא יכול להישמר, כי זה לא נצרף. נפלו פניי. היה לי אחלה הסבר. גדול. ואז ככה בסוף היום אמרתי לו, אתה יודע מה? יש לי פתרון. הוא חתך את העיגול הזה, העיגול הזה נפל פנימה, נדבק בתוך הנר כי זה קשה קרוב, נצרף, וכאשר הנר הזה יצא לא כל כך מוצלח וזרקו אותו, הוא נשבר, ומבפנים נולד העיגול הזה. הסבר דחוק, אבל הסבר. זה היה יום חמישי ושישי, הלכתי הביתה, אשתי שואלת, תגיד לי, למה אתה כל כך מודאג? אני לא רוצה לספר לך, כי זה באמת מהדאגות הגדולות של העולם. מצאנו שבר דיסקוס כזה, ואני מתלבט אם זה יכול להיות החור של הנר. אמרתי, אוקיי, כי בדיוק חזר לנו איזה צ'ק, אז חשבתי אולי אני, מה תנסה, לא חשוב. קשה לי להירדם מדברים כאלה בלילה, זה כאילו שאלה עולמית. ואז במהלך השבת הבנתי שיש לי פתרון. תחזור לשם, תוציא את הדבר הזה. בצד אחד צריכה להיות לו נקודה, בליטה, נכון? יש כאן חור. אם הצמדתי את כל החומר שלי אל הדבר הזה, שאני שולף אותו ואני עושים אותו על התבנית השנייה, יש לי עיגולים וחור, נכון?
שאחר כך אני חותך אותו. אז בצד אחד של העיגול צריך להיות חור. מה צריך להיות בצד שני? לא. אני דוחס אותו פנימה. טביעות אצבע. יפה מאוד. יש פה מישהו מהמשטרה. מהמזר. אכן, ארכיאולוגים יודעים את זה כבר הרבה שנים. היו מחקרים ששלחו מאות שברי נרות למעבדות משטרה לבדוק האם אפשר לזהות קדרים עתיקים, נגיד לזהות את הטביעות אצבעות. יום ראשון אנחנו לא עובדים. יום שני, הגעתי מוקדם, מוקדם, מוקדם לפתוח את המחולה. הוצאתי מהר את הקופסה. בצד אחד שאתם רואים אותו פה יש טביעות אצבע, בצד השני יש בליטה. אין מה לעשות, זה בדיוק החפץ. איך הוא נשאר בחיים? למה הוא נצרף? הסבר אחד נתתי, כל הסבר אחר גם יכול להיות טוב, אבל זה אחלה סיפור. ועכשיו אנחנו באים אל התבניות המוזרות האלה שעשויות כחצי עיגול. התלבטנו בשאלה למה, אתה רוצה לשים את זה על השולחן? זה מתנדד. מה כל כך טוב בזה? לא הבנו. באחד הימים אני מחזיק את החפצים האלה ביד ואני רואה שיש עליהם, אפשר לראות כאן, יש פסים. יש פסים. ואז נופל לי הסימון. אנחנו בגיל שאני אומר נופל לי הסימון, כולם יודעים מה זה. בבית ספר, היה לנו קבוצת תלמידים בבית ספר מכוננים, אמרתי לו נפל הסימון. הסתכלו עליי, אמרו לי מה זה? אמרת סליחה. הסברתי להם, הסימון, שמים אותה בטלפון הציבורי, וכשהוא נופל, מתחברת השיחה. אז אחד, בגלל שמכונן לי, אומר, אז אתה יכול להשתמש משהו מודל, ותגיד, נפל הסים. אז נפל לי הסימון, והבנתי שמה שיש לנו כאן, זה הליבות של כלי האבן. כולכם יודעים, הייתם בטח בשלמויות, שאת כלי האבן עשו גם בירושלים וגם בגליל במחרטה. את החוץ גילפו בסכין, קרצפו, את הפנים הוציאו במחרטה. אז הליבה שיוצאת משם גוש אבן עגול, יש עליו פסים עגולים של המחרטה. זה כמובן היה מאוד מאוד, רעיון מאוד מאוד מוצלח וברור וידוע, והיום זה גם מובן לכולם. והלכתי שוב פעם אצל ורדה זוסמן, זו תמונה מוורדה זוסמן, היא כותבת תבנית לנר, זה אחת משתי התבניות היחידות שיש לה, כותבת תבנית לנר, קדימה ואחורה, מוצא לא ידוע, אני לא יכול להגיד לכם בטוח שזה משיחין, אבל זה, אני לא מכיר ביהודה תבניות שיש להם את העיגולים האלה, אבל צריך לבדוק את זה, גם כן אין לנו פשוט מספיק תבניות מיהודה. ולכך מגיע הדבר הנפלא שקרה לנו, וזה שלמרות שרובכם חובשי כיפות, אני מניח שרובכם דווקא כן מכירים את ישו, נכון? שמענו על ישוע. לא פגשתם? שכנים. ישו מאום אל-קנתיר? ישוע. המשחזר. לא ישוע של הברית החדשה, ישו. ישו דרי. פגשתם אותו? כן. אוקיי. אז אתה צריך להפגיש אותם. תרשום לך מסלול ישו. ישו הוא איש מאוד מאוד מוכשר. אני תמיד מוצא בו את כל מה שחסר בי. עם שתי ידיים שמאליות שלי, שגם אם אני מחליף בטריה במכשיר הוא לא עובד. ישו הוא איש באמת יכולות טכניות בלתי רגילות, ולכן גם צמח הסיפור הנפלא הזה של אום אל-קנתיר. ויום אחד סיפרתי לו איך לימדו אותנו בתואר הראשון, בתואר השני, בתואר השלישי, איך לימדו אותנו במורים שלנו, איך עושים נרות שמן. אתה עושה תבנית של החלק התחתון, עושה תבנית של החלק העליון, לוקח לשתי החלקים, מחבר אותם ביחד, מוחק מסביב את החיבור. זאת אומרת, תגידו, מה, אתם פסיכים? גם אתם, גם המורים שלכם? אתם לא מבינים איך זה עושים? אמרתי לו, לא יודע מה, אתה לא כועס עליי, מה אני לא יודע, ככה לימדו אותי. אמרתי לו, אתה יודע מה, בוא, תעשה. הצעתי לו לעשות תבניות. הוא לקח כמה גלמים כאלה של כלי אבן, חצה אותם לשניים, כמו שאתם רואים כאן זה גולם חצוי, לאורכו, כן? לכן הוא עגול למטה, לישר למעלה, חצו אותם לאורכם, ועליהם עשו את התבנית. לקח לו שבוע, הוא פיצח את סוד הכנת התבניות, נפלא, היום זה הולך להיות, בחורף הבא אנחנו הולכים להציג את זה בארצות הברית, באיזה כנס בינלאומי, פיצח, איך עושים את התבנית? מחוגה וכמה סכינים, לוקח לו חצי שעה, שלושת רבעי שעה להכין את החלק העליון המאותר,
רבע שעה להכין את החלק התחתון, ואז לוקחים חומר, מורחים על החלק התחתון, בפנים, כמו שהראיתי לכם, לוחצים על החלק העניין, לוקחים את שני החלקים, מחברים ביחד עם האבנים, לוחצים, חזק, זה השלב שבו תבניות יכולות להישבר כשלוחצים את זה חזק, ממתינים 30 שניות, פותחים, יוצא נר שלם, לא צריך לעשות שום דבר. לא לתת, רק שנייה, שנייה, לא לתת לו להתייבש, לא שום דבר, אתה פשוט סוגר אותו, 1, 2, 3, 4, 25, פותח, יש לך נר. הסיבה היא שהקרטון הזה סופח לחוט כל כך מהר, שהוא מפריד מיד את הנר מהאבן, כן. מה זה שונה מהשיטה שלידו אותך? הוצאת את הבניות וחיברת אותם ביד מסביב. אין צורך, אין צורך בזה, לא צריך לחכות שהסברנו. נותנים לזה להתייבש, כדי שזה ינתק מהתבנית שלו, לא צריך. שם את זה, לוחץ, מחבר, מוציא. כן. מה עושים היום? כן, כן. בוודאי. אבל זה שעושים את זה ככה היום, זה שעושים את זה ככה היום, לא אמר לאף אחד איך עשו פעם. אוקיי? הראשון שמביא את ההצעה איך עושים את זה, קרה רק לפני שנה. אז זה גם מסביר לנו למה הם משתמשים באבנים ששימשו קודם כאבנים להוציא עם כלים. כי כבר כולם יודעים שזה גוש קרטון מצוין. לא סדוק, לא... בדיוק הקרטון המתאים לעשות בנו תבניות. איפה מוצאים את הקרטון הזה? בגליל יש לנו היום שני מפעלים שהתגלו מהתקופה הרומית. נצרת, לא, לא, נצרת, בכפר, במשעד, אחד במשעד ואחד בריינה. כן, אני לא שומע את השאלות מרחוק. למה בונים את הנר משתי כסבות? אין דרך אחרת. לא, בסדר, אבל למה הוא צריך להיות חלוט לפי? בשביל שיהיה מקום לשמן. זה לא הנר, זה המעצפת לנר. סליחה, יש פה אנשים, סליחה, יש פה אנשים שחושבים שזה נר משעבה. נר שמן עתיק זה מיכל שיש בו שמן ופתיל. זאת התבנית שהתגלתה בציפורי, שממנה הסיק דוד אדם בייביץ, כפי שסיפרתי לכם, שנרות ייצרו בעיר וכלי חרס אחרים בכפר, מה שהוכחנו כלא נכון. מצידי היה גם בציפורי, 3-4 יצרני נרות, לא מפריע לי, באמת. מה שעוד ייצרו כדרי שיחין ולא היה ידוע קודם לכן, זה מחתות. מחתות חרס לקטורת. דבר שהיה מוכר בכפרים היהודים בתקופת המשנה והתלמוד. זה שבר במרכז, שבר מחרס ידית של כלי כזה, מצד שמאל תבנית של כלי כזה, ומצד ימין מחתות חרס שהתגלו בציפורי. עוד דבר חמוד לעלה, זה מה שמצאנו בבית, איפה שהכבשן הקטן. בתוך חדר אחד מצאנו קרוב ל-20 נרות שמן, מהטיפוס שאנחנו מכירים, אבל גסים מאוד, טין גס, האיתורים לא יצאו טוב. אתם יכולים לראות אפילו בעיניכם שיש כאן כמה נרות שהחלק העליון לא יושב טוב על החלק התחתון, והמסקנה שלנו הייתה שיש פה נרות של מתלמדים. כן? הגדולים שאיתם הם עושים את הייצור, ויש כבשה קטן לניסיונות. יפה, אבל אין, במקרה של הנרות, הקנקנים זה 45 סנטימטר. סירי הבישול הם כאלה. אז אתה מטעין כבשן גדול והרבה כלים כאלה. נרות זה כלי כזה. בכבשן קטן, כמו שלא ראיתם שם, אפשר לשים איזה 50-60 נרות. לא צריך בשביל זה כבשן גדול. גם הטמפרטור, בגלל שהוא דק נורא, הטמפרטורה צריכה להיות קצת אחרת, משך הזמן צריך להיות אחרת. אבל יכול להיות. בכל אופן, יש כאן קבוצה מאוד גדולה של נרות שעשויים בצורה מאוד רשלנית, ואני אומר שזה היה על המדף. וכל מתלמד חדש הגיע, כדר הבא לתור את זה, ככה לא עושים. בתוך אחד הבורות, מתחת לבית הכנסת,
הייתה לנו תגלית ראשונה בגליל, זה נר שמן שנקרא נר צוות, זאת קערה, שכשידיים רכה מספיק צובטים אותה, ויוצרים מקום לפתיל, מצד ימין אתם רואים, צד שמאל, אתם רואים ימין, סליחה, מצד ימין אתם רואים נר שמן כזה מהארמונות החשמונאים ביריחו, זה הנר הכי נפוץ בחברה החשמונאית של יהודה, לא בגליל כמובן, כי אנחנו ממש בגליל מתייהד רק בסוף הימים האלו, הנה נר חשמונאי, טיפוס חשמונאי מקרמיקה גלילית. זאת העדות, אחת העדויות הטריות והגשמיות ביותר שאפשר להגעה של יהודים מיהודה אל הגליל עם הכיבוש החשמונאי. הם לא הביאו את זה מיהודה, אבל כשהם התיישבו בשכין הם עשו נר כמו שהם מכירים. אפשר לוותר על זה? זה מסקנות כבר שמענו. אז... צבעים וספרי תורה. נכון. צבעים וספרי תורה. זה אין לי שקופיות. אז נספר רק על הצבעים וספרי התורה. זה מה שהדליק אותי. חשבתי, מה שהדליק אותך זה נר שמן. לא, זה תרתי משמע. כן, בהחלט משהו מדליק מהשנה שעברה. בסוף החפירה אנחנו מוסרים את עצמות בעלי החיים שלנו לארכיאוזואולוגית שלנו, קרול קופ, שהיא מארצות הברית. והיא ממיינת את העצמות ונותנת לנו את האופק של בעלי החיים שאכלו אנשי שכין. באופן די מפתיע, לא מפתיע, זה לא חריג, יש גם בכפרים היהודים בערך 5% עצמות חזיר. לא מפתיע, למרות שכולכם יד מרימים גבה. קודם כל אסור לאכול חזירים, אבל שם קור את בשרם למי שהוא לא. אם יש לך במקרה איזה חלקה טובה שחזירים יכולים לגדול בה, צעירים, רכים, ויש לך למי למכור את זה, אין שום בעיה, יש לנו עצמות חזירונים. אפשר גם להגיד שיושב שם איזה גוי אחד באמצע שצריך להדליק את האורות בשבת. כל מיני אור, אבל לא בשביל זה התכנסנו כאן היום, ואז היא כותבת, יש אחוז גבוה יחסית, לעומת כל החפירות האחרות של התקופה הרומית, אחוז גבוה של עצמות צבעים, ולא נגיד 30 עצמות של צבי אחד, אלא יש עצמות של לפחות בין 10 ל-15 צבעים. בשטח הקטן שחפרנו, שזה הרים לה גבה וגם לי, ואז עשיתי חיפוש בקונקורדנציה, קצת במשנה בתלמוד על צבעים, והופתעתי לגלות עד כמה רבה חשיבותם של הצבעים לאורות שעליהם כותבים קלפים. אותו חכם שמגדל, תומך בגידול צבעים כדי שאפשר יהיה לקחת מאותיהם ולכתוב עליהם מגילות וללמד את ילדי ישראל. רבי חייא. מאיפה היה רבי חייא? טבריה, והרבה בציפורי. וזה באמת רעיון מאוד מאוד מתאים, מאוד מוצלח. לא נוכל להוכיח אותו מעשית, אבל החיבור שבין ממצא ארכיאולוגי חריג למקור ספרותי נדיר, אין לנו עשרות מקומות שבהם מדובר על זה, הופך את אנשי שכין להיות אולי מעבדי אורות לגבילים, לספרים, אפשר כמובן לעשות את זה גם מאורות אחרים, לא חייבים דווקא צבעים, אבל... זה היה מאוד מרתק, ואני ככה הוצאתי את זה בין החבר'ה, ואז טובי מנטופה, שמתדבת אצלנו, שולחת לי תמונה, אומרת, כשחזרתי משכין בשבוע האחרון, היו שני צבעים על השביל, וצילמה אותם. היום, בימינו המודרניים, כשהשטח תפוס על ידי מכונות חקלאיות, כבישים, אנשים, מכוניות וציידים, עדיין מסתובבים ביער הסוללים, פגשת? עדיין מסתובבים ביער הסוללים צבעים באופן די חופשי, ולכן לי די ברור שההסבר הזה הוא הסבר מאוד טוב. יש לנו פגישה בשבוע הבא, לי ולארכיאולוג שעובד איתי על זה ממכללת כנרת, רם בוכניק. אנחנו הולכים לבקר במפעל לייצור אורות לקלף בנתניה, כדי לדסקס איתו קצת את הנושא של עיבוד האורות, ואולי משהו על אורות צבעים אם הוא יודע. זה הסיפור של שכין על פינותיה האפלות והמעניינות. עוד איזה שאלה שרציתי לשאול? הבטחתי עוד 5 דקות, כן.
צבי או שזה חתך בבדיקת המבנה העצם? בשיניים. אתה תואם? אומר צבי. תואם, אומר חזיר. בוודאי. צבי שונה מאייל, ואייל שונה מפרה, ופרה שונה מסוס. או מבן אדם. מורפולוגית או שזה... לגמרי. מורפולוגית לגמרי. כן. כשעשו שני החצאים, חברו אותם יחד, תמיד יצא התפר שהוא מחובר, כלומר, זה... בוודאי. יש תפר. בדיוק בזמן מסוים, כלומר... יש תפר. ברגע שאתה לוחץ, אתה לוחץ חזק, כדי שהחיבור יהיה חזק, אתה פותח אותם, נשאר מסביב התפר הזה, שאותו... מקרצפים כמובן עם עסקים ומחליקים עם טיפה רוק או מים שישאר יפה. אבל מבפנים תמיד רואים את החיבור הזה. ודאי. מה המקור השם? שיחין. לא היית בשטח כנראה. ההצעה המקובלת והגיונית ביותר היא שכאשר הגיעו אנשים מתיישב שם, היו שם מערות טבעיות, שזה המילה שיח בעברית. דרך אגב, בערבית זה נשאר עד היום. שוחה. שיח, שוחה נשארה ושיח. זה לא טבעי, זה מלאכותי. בורות שכינו מערות, השלישייה הזאת... בסדר, זה כשאנשים כתבו את זה, אבל המילה הייתה כשגם היו טבעיים. זה שחזלנו כתבו את זה, זה לא אומר שזה רק מלאכותי. כאשר אנשים התיישבו שם וראו שיש מערות, השתמשו במילה המתאימה. כן, רצית עוד לספר איפה הוא. תודה רבה. רגע. תומן טובים, זה יהיה ממש קצר, אבל לא יכולתי שלא להתייחס לנושא. אני רוצה לקחת אתכם לכיוון אחר לגמרי, ארכיאולוגיה מסוג אחר לגמרי. קודם כל, לעמית, תודה כפולה. התבקשתם לחנות, אפשר למחוא לכפיים. התבקשתם לחנות בכניסה לסינגל הושעיה, וכשטיפסנו על הגבעה, נכנסנו לסינגל ריש לקיש. מי שמכיר את הנושא, יש כאן בכל האזור שלנו 100 קילומטר של שבילי אופניים, ואני רוכב כאן באזור הזה כבר שנים, ופעם ראשונה שקיבלתי הסבר ממצה על המקום הזה. והתודה השנייה זה שהבאת את ידידי וחברי מוטי אביאם לפה. יש לנו עבר משותף. ואני רוצה להחזיר אתכם 45 שנה אחורה. חטיבה 188, גדוד 74, פלוגה ו'. מוטי, אני מזמין אותך לתקן אותי אם אני טועה במשהו. מחלקה אחת יושבת ליד מוצב 114. מחלקה 2 יושבת בציר הנפט, הממם של המחלקה הזאת זה נתי לוי, הגור שלו 2א, מוטי אביאם. מחלקה 3 יושבת בין הג'וחדר לתל סאקי. חבריי ואני נמצאים בסוף מסלול של גדוד 50, נחל המוצנח, אנחנו מגיעים לרמת הגולן 10 ימים לפני שפורצת המלחמה, ואנחנו מתיישבים במוצבים. אני עם חבריי בפלוגה המסייעת, אנחנו יושבים מתחת לתל פרס, מה שנקרא גשור הישנה, אם אתם מכירים, ובעצם התפקיד שלנו זה פתיחת צירים ברמת הגולן, לאורך הקו. יום שישי לפני שפורצת המלחמה, מעבירים את המחלקה שלנו, מחלקת אולר, מי שזוכר את הכלי הזה, למוצב 114. אני בכוונה מזכיר את כל הזה, כי הקשר שלנו עם פלוגה ו' מאוד מאוד משמעותי בחיינו. מה שקורה בשבת, ב-13:55, כולם יודעים. אני גם לא אכנס לכל הסיפור, כי זה, אפשר לדבר על זה יום שלם. אפשר לקרוא על כל מה שקרה ב-43 או 45 שעות הראשונות של המלחמה, אפשר לקרוא בצורה מפורטת. בספר של אבירם ברקאי על בלימה, זה הספר על חטיבה 188, וממש מפורט שם כל מה שהתרחש. והתופת הייתה מטורפת. מי שהיה באתר בתל סאקי ושמע את הסיפור על הבונקר, ישבו בבונקר הזה או נלכדו שם במשך קרוב ל-72 שעות, 25 לוחמים, כולם היו פצועים, חלקם היו הרוגים, וביניהם ישב שמה
מוטי אביאם. מוטי גם היה פצוע, ולמיטב זיכרוני אפילו בדרך לשם, הוא חטף כדור בקסדה שלו, כדור שנכנס מצד אחד, יצא מצד שני ושרט לו את המצח. אז זה שמוטי עומד כאן היום ומדבר, שום דבר לא מובן מאליו. באוגוסט 2011, אני ביחד עם חבר מאוד קרוב לשנינו, ניר עתיר, חבר קיבוץ אפיקים, היה בזמנו סמל מחלקה 3, ובעזרה של חבר ראשו היה אהוד נוסם, שבזמנו שירת בפיקוד צפון, אני מארגן יום שחזור קרב של מוצב 116, נפגשים ברמת הגולן כל האנשים של המוצב, כולל אנשי השריון שהיו איתנו, ואנחנו עוברים שמה יום מאוד מאוד מרגש וטעון. מאותו יום החלטתי שאני מספר את בכל הזדמנות אני מספר את הסיפור של 116 והגזרה, ובאמת אני בשנים האחרונות עוסק בהנחלת המורשת של אלי כהן, זיכרונו לברכה, ברמת הגולן. ומי שמכיר את שביל אלי כהן, כשאני מגיע לצומת אליעד, אני עושה הפסקה בסיפור, אנחנו עולים לתל סאקי, ובעצם מי שמספר את כל הסיפור של הקרב של מחלקה 2-3 זה ניר עתיר, אותו סמל מחלקה מקיבוץ אפיקים. הדבר הזה כמובן מלווה אותנו כל החיים. אין לי ספק שכל הגנרלים הגדולים ומי שקורא בספר של אבירם ברקאי, היו המון חילוקי דעות בין המחתים וזה, אבל חברים, אלה הגיבורים האמיתיים שעשו שם את העבודה, גם חילצו את האנשים שלנו, ובעצם אלה האנשים שהצילו את דרום רמת הגולן בשעות הראשונות של המלחמה. שמי אבי פולמן. אז תודה רבה לכם. כן. רציתי להוסיף שלפני שעה וחצי היה טיול של עמיתי לטיולים למנהרת הרכבת של בירוך, ומי שיפתח את הטיול זה גדוד 74. אז באמת תודה רבה למוטי, לעמית, ושיהיה לכם סוף שבוע נעים ונסיעה טובה.